ומהחקירות למה שנקרא בחירות המסתמנות או לא מסתמנות, אבל כרגע ראש הממשלה ומפלגת הליכוד מתחזקים בסקרים. מידן, זה פשוט מדהים לראות, למרות הכותרות האלה, למרות החקירות, נתניהו והליכוד מתחזקים, ויש לא מעט סקרים שמתפרסמים בזמן האחרון, נוכל לראות תכף אחד מהם, והליכוד כל הזמן עולה ועולה בסקרים. הנה, לפי הסקר הזה עבור ישראל היום, סקר של מאגר מוחות, הליכוד עם 34 מנדטים, 4 יותר מאשר כיום. יש עתיד שומרת על כוחה סביב 24 מנדטים, הבית היהודי מתחזקת ל-14 מנדטים, ושימי לב, המחנה הציוני של אבי גבאי מתרסקת עם 10 מנדטים, 14 מנדטים פחות ממה שיש כיום למחנה הציוני, מה שבוז'י וליבני הצליחו להשיג. גבאי לא מצליח להתרומם, אם יש מישהו שלא רוצה בחירות, זה אבי גבאי. הוא מבין שהוא צריך עוד קצת זמן, הסקרים לא לטובתו, הוא לא נמצא בשיח הציבורי, כולם מדברים על נתניהו ואולי לפיד. כן, ובטח הסכינאות הידועה לשמצה של מפלגת העבודה. נכון, ובקרוב מאוד אנחנו נראה את גבאי ואת אנשיו מפנים ביקורת לא רק כלפי הליכוד, אלא גם כלפי יאיר לפיד, יחסיו עם מילצ'ן ודברים נוספים. למה? כי גבאי משוכנע שרבים מהמצביעים שלו, או המצביעים הפוטנציאליים של המחנה הציוני, הולכים ללפיד, הוא מאמין שהוא יכול להחזיר אותם, בואו נראה. כן, אז אולי אנחנו לא הולכים לבחירות, אבל זה נראה שכולם מחממים מנועים בכיוון הזה. נערכים לקראת, אם זה לא יקרה ביוני, מאוד יכול להיות שזה יקרה אחרי הבחירות המקומיות, או אולי ביום של הבחירות המקומיות, אי אפשר לדעת, אף אחד לא מבטיח שהממשלה הזאת תישאר יציבה, גם אחרי חוק הגיוס והתקציב, אבל אין ספק שאם נעבור את המשבר הזה, הממשלה תהיה יציבה לעוד הרבה זמן.